טוב, אני על הגשר. אתה מגיע לאוטובוס האחרון, יש שם אחד מאחורה. אוטובוס אחרון, תות. לא אוטובוס, כאילו, אתה יודע, רכבים ארוסים האחרון. אני בא לשרמוטות האלה עכשיו, אני אסיין אותם. בגיל 18, הרות חיזר פה רצח. הנה הגופה שלי, קובי. יש משהו? רגע, אני בא, בודק. כוסים שלהם, שדדו לי את התחת, אחי, לא השאירו כלום. מי יורה? אתה יורה? לא. לא יודע, מישהו יורה. אחד מהם. אולי הם לא ביחד כל כך? לא, לא, הם ביחד, אין ספק. הם מנסים להוציא אותי מהמחבובות. וואו, עכשיו זה רגע האמת, אני מתקרב. לא, לא. זומבים מנסים אליהם. אוטובוס אחרון, תום, כאילו... כן. אני אוטוטו שמה. הנה, הורי את הזומבים, הורי את הזומבים שרצים אליו, הבן זולה מאחורי המסעים. מאחורי המסעי, אתה אומר? כן. טוב, אתם בזדו את התחמוש. רצים עוד. אחי, אני קרוב רצח. רצים אליו עוד ארבע זומבים, אחי. קרוב רצח. מאחורי האוטובוס פה. איפה מזדהן בתחת הזה? אני רואה הם רצים לתוך ה... וואי, וואי, אני באדום על השתייה, אני חייב לשתות. שנייה, שנייה. איפה הבן זונה? הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, קובי. אני רואה אותך, אלי. רואה אתה אותו? פגעתי באחד. רצים אליך זומבים. אני יודע. רוצה שאני אצטער גם? היי, שיט. מי למעלה? אתה למעלה? שיט, אני, כן, כן, הוריד אותי. פגעתי בו, אחי, זה לא הרג אותו. כוסים של השטגן המיותר הזה. כי זה שטגן עם כדורים מתפזרים, זה לא הירוק. כן, הם שתיים, הם שתיים, שתיים היו ביחד שם. איזה סיים.